שלום. תראו את הכבשים הקטנים, הם לא יודעים איך לבוא לאמא שלהם. אמא מעבר לגדר, והם כנראה מצאו פרצה שהם יכולים לעבור, אבל עכשיו הם לא יודעים איך לחזור אל אמא, והם לא מבינים מה קרה. הנה אמא שלהם, והוא רץ לאמא. אמא, אני רוצה להיות לידך, אבל איך אני עובר? אני לא יודע, ואני אסור לי להתקרב. ואמא אומרת, אני אשמור עליכם מפה. אוי, הנה הם רצים, אולי הם ימצאו את הדרך. אני מקווה. אתם רואים אותם? אמא ושני התינוקות. אני הולכת מרחוק, לא להפריע. אני מקווה מאוד שהם ימצאו את הפרצה מאיפה שהם הלכו, כדי שהם ידעו גם איך לחזור. אמא, תשמרי עליהם, כבר תמצאי את הפרצה, נו. תראי להם את הדרך.